נסעתי ברכב עם יהודי, תפס אותו שוטר על מהירות. ניסה לשכנע אותו, תוותר לי, תוותר לי, תוותר לי, לא ויתר לו. טוב, הוא אומר לו, תשמע, אתה יכול לתת דוח של 1,000 שקל, אתה יכול לתת 250 שקל. אז תן לי את הקטן, יש לי ילדים, לא ויתר לו. ואז הוא אמר לי משפט, אף פעם לא מוותרים לי. אף פעם לא מוותרים לי. תמיד, דווקא אותי, תופסים עליי, תפס אותי השוטר הכי עצבני בשוק באותו רגע, מכניס לי את כל החבילה, לא מוותר לי על שום דבר. מה שנקרא ייקוב הדין את ההר. קורה את זה לפעמים. דווקא לי לא הולך. דווקא לי ודווקא לי ודווקא לי. הגמרא אומר דבר פשוט. דבר כל כך אמיתי. מאן דקפיד, קפדינן בעדה. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. אם אתה תדע לוותר לאחר, הקדוש ברוך הוא ידע לוותר לך. אם מישהו פגע בך, ואתה אומר, אני אראה לו מה זה, תוותר. לא, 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 לא. צריך לחנך אותו. הוא נהיה המחנך הראשי לצהל עכשיו. צריך לחנך אותו. הקדוש ברוך הוא אומר, אין בעיה, תחנך אותו. או אשתך, במטעות, אמרה מילה לא במקום. יאללה כבר. לי, את אומרת, יאללה כבר. אני אחנך אותך. אני אראה לך מה זה. אין בעיה, מותק. בסדר גמור, תחנך. אתה נוקם. אבל כשיגיע אליך הקוס, הקדוש ברוך הוא יחנך אותך. לא יוותר לך על קוצו של יוד. עשית טעות? פעם ב-20 שנה לא עצרת בעצור? דווקא שם מחכה לך השוטר. פעם בטעות, עשית טעות הכי קטנה בעולם? בום! עליך. אחים יקרים, אדם שאומר כל הזמן, למה זה קורה לי? למה זה קורה לי? למה אף פעם לא מוותרים לי? למה לא הולך לי? תבדוק מה קורה כשמישהו עושה לך. האם אתה יודע לוותר או לא יודע לוותר? כל מי שמוותר לזולת, זה יכול להיות בילדים שלך. הרבה פעמים הילד דיבר אליך לא בכבוד, ואז אתה מתחיל להשתולל עליו, ואתה צועק עליו. אתה לא צועק לחנך אותו, אתה צועק בגלל שהגאווה שלך נפגעה. הגאווה שלך נפגעה. אני? ככה תדע, ומיד, אומר הקדוש ברוך הוא, בבקשה, כשאתה תעשה משהו, תעשה טעות, הקדוש ברוך הוא יחשריך במידה כנגד מידה. מי שמוותר, כל המעביר על מידותיו, ויש פה זה הרבה מידת הכעס, תוותר. אם עכשיו ירדת מהרכב, וראית שמישהו סגר אותך בחנייה, סגר לך את החנייה מצפצף ולא חוזר, אחרי 20 דקות ההוא כמו הפנדי חוזר לך, ואומר, מה, באמת סגרתי אותך? יש לך שתי אפשרויות. לנסות לעשות לו את הכי גרוע שאתה יכול, או לוותר. לוותר. איפה שתבחר, אתה, איפה שאתה תבחר, אתה בעצם בחרת את ההתנהגות של הקדוש ברוך הוא איתך. תוותר, הקדוש ברוך הוא יוותר לך. לא תוותר, הקדוש ברוך הוא לא יוותר לך. זה שייך באישה, שייך בעבודה, גם בתור בעל הבית. גם בפרנסה יש בני אדם שהפרנסה שלהם קשה. עד שהוא מביא אוכל הביתה, הוא מוציא, עד שהוא מצליח למכור משהו, והכל הולך לו קשה. תבדוק אם אתה לא מקשה לאחרים. יש בן אדם אומר, אני משלם שוטף פלוס 150. מה זה שוטף פלוס 150? אני בהתחלה לא הבנתי. הוא אומר, הוא משלם לו חודש, והוא מוסיף על זה עוד 150. בא בן אדם, עשה לך עבודה, אומר לו, לא, לא, אצלנו לא מזומן. אתה חושב, צ'ק לעוד, לעוד 20 שנה. הוא מרגיש גיבור. הייתי מאוד מסוקרן, מה המצב הכלכלי שלו. גם כן שוטף פלוס 150. הקדוש ברוך הוא שולח לו את הפרנסה, שוטף פלוס 200, פלוס 300, מידה כנגד מידה. לא הולך לו. הוא לא מבין, אתה מקשה על בן אדם. בן אדם פועל, עשה לך עבודה, תשלם לו, תשמח אותו. תן לו טיפ. תן לו טיפ. תן לו חיוך שאתה משלם לו את העבודה. כשהקדוש ברוך הוא ישלח לך את הפרנסה, הוא ישלח את זה עם חיוך. אבל אם אתה זעוף ואתה מראה פנים כל הזמן חמוצות, הקדוש ברוך הוא ישלח לך את זה באותו דבר. אותו דבר, אישה מבקשת מבעלה כסף. אני אומר לכם דבר פשוט, הילדים לפעמים שיהיו בריאים חופש גדול, הילדים כל הזמן מבקשים. עשיתי חשבון היום ככה, בשנייה אחת עלה לי בראש. כשלא היה לי ילדים, לא היה לי בית. כשיש לי ילדים, זכיתי לקנות בית. זאת אומרת שהבית בא בגללי ובגלל הילדים. בגלל הילדים, לא? זאת אומרת שגם מה שיש לי בארנק יכול להיות זה בגללם. אז הילדה בא אומרת לך, אבא, אני רוצה יצירה לקנות היום. הם שעוממות, זקנות, כל היום בבית.
ואתה מתקמצן על ה-20 שקל של היצירה, והם מסכנות, והם והאישה תשתגע איתם כולם. אתה נותן לה 20 שקל, אתה משמח אותה, הקדוש ברוך הוא רואה שהלב שלך רחום כלפי אלו שנתונים לחסדיך, אז גם הוא רחום אליך, כי אתה נתון לחסדיו של הקדוש ברוך הוא. מידה כנגד מידה.